לילה טוב, אנחנו בכתבי הרב, אורות הקודש, אורות התשובה, פרק ט"ו, אות ד'. לקח לי זמן לנסות לפענח את זה, ונראה לי שפענחתי. יש שהלב דוחק תמיד בפני עוגמת נפש, בלא טעם וסיבה. אז קודם כל זה לא דבר שקורה תמיד, אבל יש מקרים ש... או אנחנו חווים לפעמים ש... שהלב דוחק תמיד בפני עוגמת נפש בלא טעם וסיבה. בקיצור, נמצאים באיזשהו דיכאון בלי סיבה, לא מבינים מה הסיבה, פשוט מרגישים לא טוב בעוגמת נפש בלא טעם וסיבה, וזה בא, אופה, ממקור התשובה שהאור העליון של זיו השכינה מתגלה בעומק הנפש בצורה מקובצת מאוד. קצת קשה, אבל ההבנה שלו, אני חושב, לדעתי, היא, מה הכוונה? זה בא ממקור התשובה. הכוונה שכאילו העוגמת נפש הזאת היא בגלל שנדרשת פה תשובה בעצם. זאת אומרת, הנשמה מרגישה איזה משהו. מה היא מרגישה? היא מרגישה שאור העליון הוא מקובץ בפנים, אין לו מקום, כאילו החדרים כאילו מקובצים, וזה גורם לכאב הזה, וזה בא ממקור התשובה. זאת אומרת הייתי אומר, מה זה קשור לתשובה? כי זה בא ישר עם הפתרון שלו בעצם. זו קריאה בעצם, זה כאב שבא מהקריאה שהנשמה לעשות שינוי פה ולעשות תשובה. וזה בא ממקור התשובה שהאור העליון של זיו השכינה מתגלה בעומק הנפש בצורה מקובצת מאוד. מרגיש שם לא בנוח, האור העליון הזה של זיו השכינה. וצריך להזיל על נקודה גרעינית זו פלגים גדולים ממעיין הדעה העליונה. פלגים של מה? נו, אם זה מעיין הדעה העליונה, צריך פלגים של דעת. דעה או כל זה. אני צריכים איך אפשר לדייק פה, דעת, דעה. אבל זה מה שצריך לעשות כדי לתקן את המצב. להזיל. להזיל מהמעיין. זאת אומרת, יש פה איזה עניין שהדעת מאוד מאוד יכולה לתקן אותו. הלימוד. הנשמה מרגישה באיזושהי מצוקה. והתרופה שלה... זה לשפוך הרבה לימוד. פשוט ככה. נראה לי שזה הכוונה. וצריך להזיל על נקודה גרעינית זו, הנקודה הזאת של השכינה, שהיא כאילו כרגע היא נקודתית, והיא מקובצת, והיא גורמת לכאב, וכואב לה, שהיא רק מקובצת, וצריך להרחיב אותה, צריך כאילו להשקוט אותה, כאילו. צריך להזיל על נקודה גרעינית זו פלגים גדולים ממעיין הדעה העליונה, כי משם יוצא הדבר, זו האפשרות באופן פשוט, איך אפשר את אור השכינה שהוא מצומצם להרחיב על ידי לימוד, על ידי תורה. ואז תצא לאור עולם בהרבה נגוהות גדולות ומפוארות, ותקיף את כל רז החיים, ועץ החיים יגלה בהדרת פורותיו על הנשמה. יש פה ציורים, וואי וואי וואי. עץ החיים, לא פחות או יותר. שבאמת עץ החיים זה בעצם התורה. כן, מאז הגירוש מגן עדן, בעצם. גורשנו מעץ הדעת, אבל מעץ החיים אנחנו לא גורשנו, הוא פשוט הוא נטוע, איפה? בתוכנו. כמו שאנחנו רואים, ברוך אתה השם, ממש נתן לנו תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. עץ החיים זה התורה שלנו. ועץ החיים יגלה בהדרת פורותיו, פורות זה ענפים, וזה השורש, כותבים את זה עם א', פורות. א' שותקת, אבל זה באמת מהשורש של פאר, כי הפאר זה התמונה של העץ עם המבנה שלו, עם ההסתעפות של הענפים שלו, היופי המיוחד הזה של המבנה. אנחנו בשבוע התפארת בדיוק עכשיו, התחלנו אותו, אנחנו ביום השני שלו,
בספירת העומר. ועץ החיים יגלה בהדרת פורותיו על הנשמה, והתעלה והתקדש אז האדם, ויהפך אבלו לששון. הרי אמרנו שהתחלנו את התורה הזאת, את הפסקה הזו מכאב, מעוגמת נפש. ויהפך אבלו לששון, וינחם וישמח מיגונו, ומאופל ומחושך עיני עיוורים תראינה, מצטט פה הרב, משבץ פה הרב את הפסוק הזה מישעיהו, נדמה לי, הסתכלתי, ושמדבר על יציאה מעיוורון, כי העניין הזה שאתה מרגיש לא בטוב ואתה לא מבין מה זה, זה סוג של עיוורון. ועכשיו שיורדת הדעה, אור הדעה, שמבינים בעצם, אתה עושה את הכישורים הנכונים, אתה מבין שזה הכל קשור ל, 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 למצב הרוחני שלך והתורה, למצב שלך עם התורה, אז זה בעצם פקיחת עיוורים. לילה טוב.